שלום לכם, כאן ליאור דבורצקי. מכירים את המצב הזה שבו אתם שומעים על איזה רעיון שממש מדבר אליכם? רעיון שאתם מבינים שאם תממשו אותו זה יעשה לכם מאוד טוב, ואתם מתחילים להתלהב מהרעיון ומקבלים החלטה שזהו, אתם הולכים על זה. ובאמת, אתם קמים למחרת בבוקר ומתחילים לממש את ההחלטה הטובה שלקחתם על עצמכם. וזה עובד תקופה מסוימת. אבל אחרי לא הרבה זמן, משהו מתחיל לדעוך. ובלי לשים לב, אתם פתאום מוצאים את עצמכם חוזרים אחורה למקום הקודם. כמה פעמים התחלתם לאכול בריא וחזרתם לבורקסים? כמה פעמים החלטתם שאתם יותר לא כועסים על הילדים וכעסתם? אז אם אתם יודעים על מה אני מדבר, אני רוצה להזמין אתכם להדרכה מאוד יסודית שבה נלמד איך שומרים על ההצלחות שלנו בלי לחזור אחורה למקום הקודם ולהצליח להתמיד בהם לאורך זמן. אז מה שאתם צריכים לעשות עכשיו זה פשוט למלא את הפרטים שלכם בטופס הזה ותקבלו במייל הזמנה להדרכה. אז נתראה בקרוב, בינתיים בשורות טובות, בטוב הנראה והנגלה.